צריך להבין את הדעות הקדומות בעצם שהיו, של כל ההנהגה, בעצם ההנהגה המחליטה והמיישמת. גיורא יוספטל, על יוצאי מרוקו, הוא אמר, אלה אנשים פרימיטיביים, זוהי עדה מפגרת. לוי אשכול, הוא כינה אותם פסולת אדם, חומר אנושי קלוקל. נחום גולדמן כינה את יהדות צפון אפריקה עלייה קטסטרופלית. האיש שאפשר לזקוף את זה לזכותו במרכאות, שמשך ומימש ודחף לעניין הזה, הוא דוקטור שיבה, בימים פרופסור שיבה, שהוא היה מנהל משרד הבריאות באותם שנים, ואני יכול לומר בוודאות שהוא היה גזען גדול. הוא האמין בעליונות תורשתית של האשכנזים על האחרים. משפחה רצתה שהבן שלה יעלה לארץ ישראל. הוא קבע ויישם שלא רק הוא, אלא גם משפחתו, שגם אם מישהו ממשפחתו חולה, לא לאפשר לנער הזה לעלות. שמה, בסופו של דבר, ההורים ירצו לחבור לבניהם בארץ ישראל. היה מאוד רציני אז לחשוב, או מאוד מקובל לחשוב שהמחלות הן במקור גנטיות. לגבי הגזזת, המצב מאוד דומה לנושא של השחפת. חשבו על כל המחלות שיש איזה שטח, יש מוכנות על בסיס גנטי לחולשה הזאת. בהתאם לתפיסתו האוגניסטית של דוקטור שיבה, מוקמים בארץ ובחול מרכזים, בהם מבוצעים בכפייה טיפולים בהקרנות רנטגן נגד גזזת. מגיעים לזה ביתן, שומע צרחות ובכי של ילדים. אבל מה קורה פה? הוא אומר, לא, יש לך בעיה בראש, יש לך מחלה בראש, קוראים לה גזזת.